لیمو فلانی באמת? הנה לימו, בת של ז'קי קוראים לה לימו רבחה, לא? ז'קי? כן, בן דוד שלי. יש לך בן דוד ז'קי? לא, ז'ק, הוא ז'ק. יש לכם בן דוד ז'קי? ז'ק. שאו, שאו. שם... לא נכון. ז'קו. ז'ק, תחתי. כן, הכל נכון. ז'קו. לא ז'קו. ז'קו רציאני, איך היה שם? זיקו. זיקו. בולגרי. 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 טוב שלא קראת דנה, דנה זה שרלילו. כן. מאיפה? כי... גם דנה...